Vayedaber Adonai el Moshe lemor, daber el bnei Yisrael, bekach meitam, mateh, levet av, meet kol nesiehem, levet avotam, shneim asar matot, ihish et shmoho, tichtov al matehu, ואת שם אהרון תכתוב על מטה לוי, כי מטה אחד לראש בית אבותם, והנחתם באוהל מועד לפני העדות אשר יבאר לכם שמה, והיה האיש אשר אבחר בו מטהו יפרח, והשיקותי היא מעליי את תלונות בני ישראל אשר הם מלינים עליכם. וידבר משה אל בני ישראל ויתנו אליו כל נשיאיהם מטה לנשיא אחד מטה לנשיא אחד לבית אבותם שנים עשר מטות ומטה אהרון בתוך מטותם. וינח משה את המטות לפני אדוני באוהל העדות. ויהי ממחרת ויבוא משה אל אוהל העדות, והנה פרח מטה אהרון לבית לוי, ויוצא פרח, ויצץ ציץ, ויגמוש גדים. ויוצא משה את כל המטות מלפני אדוני אל כל בני ישראל, ויראו ויקחו איש מטהו.